העולם סגור לרגל שיפוצים. אין טיסות ממדינה למדינה, וכל הפעולות השגרתיות בעולם מושבתות. בתי ספר ואוניברסיטאות סגורים, מקומות עבודה, מסעדות, ברים, מועדונים, קולנוע, כדורגל, הכל נעצר. וגם לאנשי הממשלות ולראשי הארגונים אין פנאי לעסוק במלחמות ובפיגועים. מי יודע כמה מלחמות וטעויות ועבירות חסך הקדוש ברוך הוא מעם ישראל ומהעולם כאשר שלח את הנגיף הזה לסגור את העולם. משל לאב עשיר ואוהב שבנה לילדיו לונה פארק מלא אפשרויות שונות, גלגלי ענק, משחקים והנאות וגם לימודים להכין את עצמם לקראת המחר כשיגיעו לבגרות ויצאו לחיים. אך למרבה הצער, אלה החלו להקות זה את זה, לעשות שטויות, והאב האוהב הסביר והזהיר ושלח שליחים, עשה הכל כדי לאזן את המצב להשיבם למוטב, אך ללא הועיל. מה עשה? הוריד את מתג החשמל. בתחילה נבהלו כל הילדים, אחר כך ישב כל ילד עם עצמו לבד, ערך חשבון נפש עם עצמו, וקיבל על עצמו להתנהג כראוי. אבל זה לא הספיק. המצב נשאר כמו שהיה. ואז פנו כל הילדים בקריאה משותפת, אבא, אנחנו אוהבים אותך ואתה אותנו, אנחנו נהיה טובים, מהיום נתנהג לפי הכללים. כששמע האב האוהב את כל זאת, מיד הפעיל את המערכות ועוד הוסיף להם שפע וברכה. זה בעצם מה שעתיד להיות לפני גאולת ישראל וכל האנושות. בעבר, בורא העולם נתן לנו ספר הדרכה במעמד הר סיני איך לחיות נכון, כדי שיהיה לנו טוב גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל עשינו שטויות ונסחפנו מדי. הקדוש ברוך הוא שלח הזהרות ביד נביאיו, בתנ"ך, ביד תלמידי החכמים שבכל דור. אבל, כפי שרואים לצערנו, ללא הועיל. כעת הוא החליט לסגור את העולם ותלה עליו שלט, סגור לרגל שיפוצים. בורא העולם רוצה עולם נקי יותר, רוחני יותר, איכותי יותר. לא לחינם ילדי העולם אינם נפגעים מהנגיף הזה, כי הם אנשי המחר, ובורא עולם רוצה מחר נקי. בואו נקבל על עצמנו להיות טובים יותר, מנהלים את חיינו על פי רצון השם בכל תחומי החיים. ובחודש ניסן הרי ישנה מסוגלות גדולה לגאולה פרטית, לצאת מכל סוג של מצר ולגאולה של עם ישראל וכל האנושות. כמו ביציאת ישראל ממצרים, על הפסוק ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה, כותב רבנו בחיי, והזכיר שני פעמים מן העבודה, ללמדך שאין תפילתו של אדם שלמה כאותה שהוא מתפלל מתוך הצרה והדוחק, שהיא יותר מקובלת והיא העולה לפניו יתברך. ואפשר לומר כי הפרשה הזאת היא רמז לגאולתנו זאת העתידה, שהיא תלויה בתשובה ובתפילה. בחלוף הגל הזה, שנקווה שכמה שיותר בהקדם יחלוף, תהיה הזדמנות לכל אדם להתחיל סדר חיים חדש. זו בחירה שהיא נמצאת בידינו, אם לחזור להרגלים הקודמים או לחשב מסלול מחדש ולצאת לדרך חדשה וטובה יותר. הכל תלוי בהכנה שלנו בימים האלה. זו יציאת מצרים הפרטית של כל אחד ואחת מאיתנו בערב ראש חודש ניסן, שבו נגאלו ישראל ממצרים. יציאה מהמצר, ויהי רצון שנזכה יחד לשפע, שמירה והגנה, בריאות והצלחה בפרנסה טובה, נחת מהילדים, זיווגים הגונים, ושנזכה לגאולה שלמה, אמן.